שלום לרב מרדכי שודריך, הרב הראשי של פולין. שלום, שבוע טוב. מה אתה יכול לספר לנו על התקרית האנטישמית שהתרחשה אצלכם? זה, ביום חמישי זה היה יום עצמות של פולין. בשנים האחרונות זה פופולרי שיש מצדים. בדרך כלל יש מצד גדול, שהיה מצד גדול גם כן בוורשה. בשנים האחרונות זה היה אנטישמי, השנה זה לא היה. אני בטוח שאנשים שם היו אנטישמים, אבל לא היה סיסמות, לא היו שלטים של אנטישמיות, לכל הפחות בוורשה, אבל בקליש, שזה עיר בינוני בפולין, היה המקרה הכי גרוע של אנטישמיות שאני זוכר למעלה 30 שנה שאני פה. שפשוט שבאמת צעקו מוות ליהודים. ואין פה פירוש, אין פה צד טוב, זה רע מאוד. אבל מה שכן קרה, שזה אפשר לקרוא לזה חיובי, שהפעם הממשלה הגיבה בחריפות נגד, וגם כן מהר. גם כן לשכת הנשיא, וגם כן משרד הפנים, משרד החוץ, פשוט אומרים שאין מקום לזה בפולין, זה אנטישמיות, זה רע. איך הרגשת כשראית את התמונות? היום ונורא. היום ונורא. מבחינת הרשויות, מה באמת עושים נגד מי שהשתתף באירוע? מצולמים הרי. כן, ראש העיר כבר שלח את זה למשטרה, ואז משטרה עכשיו צריכה לשלוח את זה הלאה, שבאמת לוקחים אותם לבית משפט, וצריכים להשאיר אותם, והם צריכים לשבת בכלא. גם כן הקהילה היהודית פה המקומית, שולחים אותו דבר, משהו דומה למשטרה, ואחר כך הלאה, מחר על הבוקר, ואני בהחלט לא שמח על מה שקרה, אבל יש לי תקווה שהפעם באמת יגיבו כמו שצריך, שיקחו את האנשים האלה, אין ספק מהם, בדיוק כמו שאמרת, אין ספק מהם, ואנחנו יודעים מי צעק מוות ליהודים, אנחנו יודעים מי אלו ששרפו את הספר הזה, וחייבים להביא אותם לבית משפט, השם שהם ישבו בכלא. ובכלל, איך מסתכלים על התופעה? זה היה ביטוי מאוד אלים של אנטישמיות שאנחנו יודעים שכבר יש? זו שאלה גדולה. הם היו אנשים לא מקליש. הם הפולנים. זה גם כן מאוד מוזר, וזה, אני מפקפק להגיד משהו, כי אני עדיין לא בטוח. אנשים האלו גם כן מאוד בעד רוסיה, שזה משהו נדיר פה. וזה מוזר, זה עיר בוביה מוזרה, ואני לא מוכן להגיד בדיוק מי אלו שעשו את זה. כי מה שקרה, היו כמה עשרות שם אנשים פעילים, באמת, הכי גורים, אנטישמים שאני ראיתי, ואז היו אנשים מסביב שידעו, לא ידעו מה קורה. אז צריכים באמת לבדוק מי הם. אבל עוד פעם, זה חשוב לדעת מי הם, אבל מאוד חשוב גם כן התקובה של הממשלה, וגם כן של הכנסייה. ופה עשו מה שצריכים לעשות. ואתה הרב מצפה מישראל שתתערב בעניין? תמיד אנחנו רוצים ומתפעלים בשביל תמיכה ממדינת ישראל, אבל מה שזה הכי חשוב, שמדינת ישראל תומכת בקהילה המקומית. הקהילה המקומית כבר שלח את האינפורמציה למשטרה, לא בקשה זה שהם חייבים לעשות משהו. מדינת ישראל, הכי טוב זה שפשוט תומכת במה שהקהילה המקומית עושה. וגם כן שזה חשוב, שהמקומים הם יהודים מקומיים הם חשובים, אנחנו תומכים במה שהם רוצים, הם רוצים שהמשטרה צריכה לעשות משהו, וגם כן מדינת ישראל תומכת. הרב מרדכי שודריך, הרב הראשי של פולין, תודה רבה. תודה רבה, בבקשה, שבוע טוב.